הלכה שאמרנו שצריך לקנות בגדים חדשים לכבד את השבת, נעליים לא נכלל, לא צריך לקנות נעליים חדשים, אבל צריך לצחצח את הנעליים שיהיה נקי מתקנת עזרה לכבס את הבגדים. אפילו שהבגדים נקיים, צריך לכבס את הבגדים. אותו דבר נעליים, אפילו שאתה לובש נעלי יום חול, אבל לצחצח אותם זה חובה מצד תקנת עזרה. ראינו שתי הנהגות במוצאי שבת. חזון איש וסטייפלר מיד אחרי ההבדלה היו מורידים את הבגדים של שבת כדי לקיים את ההלכה שלא ללכת עם בגדי שבת ביום חול. מאידך אנחנו רואים כמה רבנים שהיו נשארים כל מוצאי שבת עם הבגדים שלהם, כי הם סוברים שעד עלות השחר של יום ראשון אין בזה איסור ללכת עם בגדי שבת, זה עדיין קשור לשבת. הסטייפלר גם לחתונות היה מקפיד לא לבוש בגדי שבת. יש כוח.